זורק עוד פעם, יש צחוקים. שיקר! אני רוצה את החולצה! החולצה שלי! אני רוצה אותה! די! תעזבו אותה! תן לו. זה היה כיף. תקבל? סווי! זה קוראים לו תות. ואנחנו נמצאים בגלית, עושים בסטריק וצחוקים דמוים וכאלה. עושים של סקול קנדי, אתניס פה, ארלי פה, פיידר פה, אני פה, אתה פה, אלה פה. היי! נו, בזום. סבבה, אנחנו בגמר. בוא נעשה מקום שלישי, סוויץ' פליפ. כפיים! הוא מקבל חולצה של אתניז, גם כזה למפתחות, שלא יאבד לו, של אתניז, חולצה של ספיידר, החיים הטובים, כן? וזה אדום הוא, כפיים. בבקשה. במקום השני, כפיים לזיכו! בוא, מקבל תיק של ספיידר. תודה. יאללה, יש תמונה? איפה אתה נינג'ה? סאפ, אתניז, כאילו, סאפ. עוד כפיים, נו זיכרו! יש רק מתנה הכי כיפית בעולם, שנעלה אתניז, שמגיע לאיש או ימכור במבה בטלוויזיה, וקוראים לו ריצ'ארד! קוראים טלוויזיה! כיף! שקית, תביא את השקית. תביא לי. היי! מלחמת טישרט, מודוקוקו! עוד טישרט! עוד מדקות! וזה רק ההתחלה, עוברים לשם, לגדולים. אנחנו בגמר, סוג של כל התחרות פה, של המבוגרים, על הרל הזה, תראה. ראית את הנינג'ה, חרוץ, סבבה? ראית להם סקול קנדי, תיק של ספיידר, איזה מדבקה ככה של אתניס, בוא נראה אותה מזין.
סול קנדי, רפרזנט. בבקשה, הנה. כפיים! התימניה הכי חמה בעיר, זה לא הנאפיס! זה תימנינג'ה! מקום ראשון! יאללה, קטן. הוא נוסע בשביל אתניס! בבקשה. הלאה. כפיים! כפיים על זה! יאללה. כפיים וכאלה למנצחים שלנו פה. ג'ינג'י, בוא. הג'ינג'י עשה פרונט בורד, היורוגט. כפיים. יש לו חולצה של אתניס. כיף? יופי, בכיף. הוא עולה לי"ב, הוא טחן פה את כל האזור, כל הזמן, כפיים. כזה? כן. יופי. חבר'ה, מתנה! יפה מאוד. עכשיו יש לי הרבה מדבקות. תעשה תמונה, אתה יכול לעשות תמונה? תעשה תמונה שזה באוויר. רגע, מתנה! כיף, אה? לזרוק למוד. מה? שקית. יוני קרוא. אבל זה תמונה, זה שלי. שלכם? שלי. שלכם? תראה על הרב, אני מקבל את השם. על הקרב. אני רואה ידיים באוויר. היי! לצעוק! הזיקונים! שקיות! סתם, מדבקות. מדבקות בהרבה, מדבקות! עוד חולצות! קולה! לא, רגע. אתה יודע. היה כיף היום? סקייטבורד. סבבה. סקייטבורד.